טאדה! אני לא יודעת לדפח בלון, אז אני אעשה כאילו. בדיוק. כל הכבוד, יופי. ישראל הצליחה. אבל אני בטוחה שאורית בדרכה עם הסבלנות שלה כן תוכל ללמד אותך. אני לא, אבל אורית כן. שיקרה את המחזרות. בת 60. יש לי זיכרון אחד שהייתה קטנה. קודם כל היינו מטיילים איתה הרבה והולכים לקנות לה בגדים הרבה. זה שהייתה ילדה מפונקת שהייתה קטנה, מאוד מפונקת. וזיכרון אחד שהיה לה עם אבא שלה בבריכה, שהיא לא רצתה להיכנס למים לשחות. הוא אמר לה לכי הביתה, והיא באמת הלכה הביתה, הלכה לשער והתכוונה ללכת הביתה. ואמרתי, מה אתה שולח אותה? לאן? ופתאום השוער מביא אותה, קצ'קה, מביא אותה ואומר, לאן שלחתם אותה? אז אמרתי, אבא שלה שלח אותה הביתה. ואז נגמר הסיפור שהיא חזרה ונכנסה למים. שהלכתי איתה לסרט. ראיתי את הסרט, נהנינו, איך נהנינו, אורית? הטיול הראשון שלי בחוץ לארץ היה עם אורית. נסענו ביחד לפני כ-25 שנה לספרד. ואכלנו שם, רצינו להיות יהודים טובים ולאכול כשר, נכנסנו לאכול שניצל וינאי, יהודי, 500 שקלים עלה לנו השניצל הזה. אותו שניצל שמדובר עד היום שאני עדיין משלם אותו. טוב, יש הרבה, אבל אני אספר סיפור מצחיק כזה, שאני תמיד מספרת לאנשים סתם כאנקדוטה מעניינת, שהיינו בחול, בלונדון, אז קודם כל איבדו לנו את המזוודות, אז היינו ללא מזוודות בלונדון, לא זוכרת באיזה חודש זה היה, אבל היה שם קר, ברמה של שלג, אז היינו צריכות לקנות הכל מחדש, היה לנו מעיל אחד או שניים, אז הלכנו לפריימרק, לקנות הכל מחדש, תחתונים, הכל, וזהו, והסתובבנו שם, היינו, אני ורוני בנות 12-13 נראה לי, לא, קצת יותר, 14, בכל מקרה, אז התפצלנו שם, ואני זוכרת שאני עברתי בקומה של כל הדברים של דיסני, והתרגשתי עד מוות, והתחלתי לבכות מהתרגשות, ואז אמא שלי מוצאת אותי באמצע פריימרק בלונדון, בוכה, ומתחילה לצעוק, מה קרה? מה, מישהו נגע בך? מישהו דיבר איתך? מה עשו לך? זה, ישר התחילה לחפש, לא, מה עושים? מי מדברים? וזה, תרגי, כאילו, תסתגלי סביבך, ופשוט התחילה להתעצבן עליי, מה את נורמלית? הבלת אותי, וזה, אז זה גם מצחיק, שפשוט אני אוהבת לספר לאנשים שמראה גם את השיגעון שלי, וגם כמה אמא שלי דואגת וישר רצה להגן ולתקוף את מי שצריך. אחד הדברים הכי מצחיקים שמאפיינים אותי ואת אורית ככל הנראה, זה שכל הילדות ישנו במיטה זוגית,
ואני בלילות מפטפטת את חיי, לא יכולה להירדם עד שאני לא מסכמת את כל היום והשבוע וכל השאלות והתהיות, ואורית קשובה ומקשיבה ונותנת עצות ושעות, ובסוף כשהיא רוצה להתחיל לדבר ולספר משהו על עצמה, אני נרדמת. אופס. טוב, האמת שיש מלא סיפורים עם אורית, כל יום עם אורית הוא סיפור, אבל הסיפור שהכי זכור לי זה שהייתי קטנה, ואני ולילו ואורית היינו נוסעות כל שנה לאילת, היינו נוסעות דרך התחנה המרכזית, ואיזה פעם אחת, כאילו אורית הלכה לאנשהו ואני ולילו נשארנו לבד, והומלס ניגש אליי וביקש ממני כסף, ואני כאילו נהייתי ירוקה וסגולה, והתחלתי להחליף שם צבעים, הייתי כאילו ילדה בכיתה ו' ונכנסתי ללחץ ממש, ואורית ראתה אותי מרחוק, והיא חטפה חרדה, והיא דווקא ריצה להציל אותי ממה שזה לא יהיה, ועד היום אנחנו צוחקות על זה שהיא הצילה אותי בתחנה המרכזית. פעם אורית ואני היינו בטיול שנתי. אני הייתי בטיול, היא הייתה בשנתי. ישבה ולא עשתה כלום. איזה כיף! אני הייתי בטיול, היא ישנה. זוכרת? אז אני ואת היינו באננס השמח, כן, יותר נכון אני גרמתי אותך, אז תודה אורית. ניסינו ככה למצוא אהבה וזוגיות, אז רציתי להגיד לך שגם לקראת גיל 60, אל תוותרי. אני מכירה את אורית המון שנים. אני ביקרתי אצל אורית בגבעתיים כאשר היא ילדה את לי המתוקה שלנו, שהיום היא חיילת, אז אתם מבינים כמה זה אני מכירה את אורית? אני ראיתי את לי כזאת קטנה, אז זה הזיכרון המדהים שיש לי מאורית. אז אורית בשבילי זה לדעת להזמין כרטיס טיסה, להזמין מלון ולהגיע בתאריך הלא נכון. מסיבת סיום י"ב שחגגנו לתלמידים ושרנו להם שיר. את זוכרת את השיר? שא את עיניך כן, מעלה. אולי נשיר את זה ביחד. שא את עיניך מעלה. פרם פרם. י"בניקים תמיד הם למעלה. פרם פרם. אז זה אני לא אשכח כל חיי. אוריתוש, תודה על הזרימה ועל הגשמת החלום שהייתה לי. אורית, אמרו לנו לענות על כמה שאלות, והשאלה שהכי קפצה לנו, אורית במטבח. ולמה היא קפצה? כי ככה לא צריך להרחיב במילים, זה כלום, זה אורית במטבח. אני חושבת שהיא עשתה שיפור בשנים האחרונות, אפילו מאז שהיא פתחה פייסבוק, ככה גוללת, מוצאת מתכונים, שולחת לי לפעמים כל מיני שטויות, אבל נדרש עוד מאמץ, בעזרת השם בפנסיה, ככה יהיה לה יותר זמן להתמקצע, אבל לא, היא ממש נכנסה לזה בזמן האחרון, מכינה הרבה דברים חדשים, אבל לעולם לא ישכחו לה את הפסטה החריפה. אז אורית במטבח, למעשה שאלתי את זה כבדיחה, כי אורית במטבח זה אוקסימורון, זה דבר והיפוכו, אבל בעת האחרונה את נאלצת, ויש דבר אחד שתמיד מלווה אותי כל השנים שאני אומרת לך, אבל ברור לי שאת לא רוצה, שאם תרצי, את תהיי שפית, זה קטן עלייך, את באמת לא רוצה. אורית במטבח זה... מסון. למרות שבתקופה האחרונה חל שיפור ניכר, וגם לאורית יש את המטעמים שאי אפשר לקחת לה, כמו הפשטדת תירס והסלט פסטה ידועים בשמצה. וזהו, כל הכבוד אורית, אנחנו גאים בך מאוד. אז קודם כל אורית במטבח. אורית במטבח. אורית במטבח, כדאי שיהיה מכבי אש למטה. סורי אורית, אבל זה לא התחום שלך. מה הכוונה? לא התחום שלה? לא התחום שלה. אוקיי. אבל יש לה המון תחומים אחרים שהיא מאסטר. היא צריכה עוד הרבה להגיע לכישרונות יותר גבוהים. במטבח. אז האמת שלאחרונה אורית ממש השתפרה. אורית ממש השתפרה בבישולים, אז היא כבר יודעת להכין הכל כמעט.
אבל אורית ומטבח זה דווקא תמיד יזכיר לי כאילו שניצל, עוגת גבינה, דברים שאורית אוהבת לאכול. זה מזכיר ארוחות שישי, שאורית תמיד מגישה את האוכל, ותמיד... מה צוחקת? חשבתי שבאת להגיד מבשלת. לא מבשלת. אבל מי מגישה את האוכל ומפנה ומארחת אותנו? אורית מארחת אותנו. אז זהו, שאני אומרת שהפשטידת תירס שלך הייתה מצוינת, וזה בסיס להרבה פשטידות אחרות וטובות, גם אפילו לעוגות, שמים סוכר שם ואז זה עוגה, הכל טוב. ואני טוענת לעומת זאת, שאורית ומטבח זה אוקסימורון. אין, זה לא קיים, זה לא קיים בשום לקסיקון, אורית ומטבח. איזה חוויות. איזה חוויות יש עם אורית. לאכול שניצל עם פסטה חריפה, לקרוא ספר ולהירדם. מה היא יודעת? להכין את הפסטה ואת השניצל, לקרוא את הספר ולהרדים אותנו. אורית ואוכל ובישול, שזה פחות מתאים, כי אורית ובישול זה לא הולך ביחד וזה לא הקפופטי של אורית. היא כל הזמן גם אומרת את זה, אז אין לי גם בעיה להגיד את זה. לגבי אוכל היא אוהבת לאכול, אבל לבשל זה ממש לא. כן ראיתי, אורית במטבח. אורית! שטרה אותי עולה במדרגות. עייף, לחוץ, בחוץ, תשוש, רצוץ. אנא, הציליני. לא תכיני לנגר זקן ועלוב נפש. כוס קפה אחד לרפואה. באמת אורית, אחרי 35 שנות חברות, כוס קפה קטן. אורית בשבילי, זה אורית, אחות גדולה, כמו שאומר מושלמת, אחות תומכת, הייתה מקבלת כפות בשבילי גם לפעמים. אורית בשבילי באמת המבוגר האחראי בבית, שיש הרבה כוכבים שם, שצריך ככה להנחית, מביאה מהידע שלו בניסיון בכל הזדמנות, ותמיד שם כשצריך, באמת עם המון נתינה, עם לב ענק, ודודה נהדרת וגיסה מדהימה. יש לה גם היא מגדלת טוב את הילדה שלה, מחנכת טובה, אקשן שלה באה. מה אתה רוצה לספר על אורית, שאנחנו לא יודעים? למה שאני אגלה לך אורית. אוהבים אותך אוריתוש! אחי אורית זה שנץ, זה אני עייפה, אני הולכת לנוח, וגם ספר, כן, איזשהו רומן רומנטי. אחי אורית זה לשמור נייר סופג. אם אתה משתמש בנייר סופג אתה צריך לשלם בחזרה. אין כזה דבר להשתמש סתם בנייר סופג אצל אורית, זה צריך להיות מקרה חירום. ואם אתה משתמש אז לתלות אותו לייבוש. טוב, אורית היא טכנו-פדגוגית אחרי שהיא הייתה טכנופובית, אבל היום היא מתשמשת ב-AI ובהרבה אפליקציות, אין עליה. לוד. אני אקצר כי יש ים של סיבות, אבל אפשר לסמוך עלייך, אפשר לסמוך על אורית, מי שהיא בצד שלו זכה, הוכיחה את זה לא פעם. אורית היא מסורה, טוטלית, משפחתית, אחראית, וגם שמחה ומצחיקה. אני אוהבת את אורית כי היא כמו אמא שנייה בשבילי, וכי היא תמיד דואגת לי והיא תמיד פה לכל דבר שאני צריכה. מאז שאני זוכרת את עצמי, תמיד אפשר לדבר איתה על הכל, ותמיד יודעת לתת עצות ולהכיל, ולא משנה מה זה יהיה, גם אם היא יכולה להיות מאוד שמרנית ומבוגרת, עדיין תמיד אפשר להגיד לה הכל, ותמיד היא תדע לקחת את זה בקטע טוב ולתת לך את העצה הנכונה. הדבר שאני חייבת באורית זה שהיא תמיד תהיה אוזן קשבת בשביל כולנו. תמיד תהיה אצלנו את העצות הכי טובות, ותעזור ותתמוך בתקופות הכי קשות,
אורית היא גם מאוד מצחיקה, נורא כיף להיות בחברתה. אני אוהבת את אורית כי היא הדודה הכי טובה בעולם, והיא תמיד אוהבת ודואגת ומפנקת, והיא חכמה וכיף לדבר איתה, והיא מצחיקה ושנונה ועוד מיליון סיבות. יש הרבה דברים, אבל בעיקר את הרגישות שלפעמים גם מסתתרת בה, אבל תמיד ברגע האמת רואים כמה אכפת לה וכמה היא דואגת ואוהבת את האנשים שקרובים אליה, ובאמת תעשה הכל למען מי שהיא אוהבת, וזה בין הדברים האהובים עליי בה, ושתמיד אפשר לסמוך עליה, לא משנה מה קורה ומה המצב ואיזה משבר או רגע קשה כל אחד מאיתנו עבר או יעבור בחיים, אז תמיד יש על מי לסמוך ועל מי להישען, וזה גדולה ענקית. אוריתה, את אחד האנשים הכי משפחתיים שאנחנו מכירות. הכי נאמנים, עם נאמנות לכל מה שאת עושה. והכל עם סבלנות ושמחה. ואנחנו אוהבות אותך מאוד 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 מאוד. היא מחנכת טובה, מאוד רגישה, יש לה מה להגיד על כל דבר. אבל אנחנו אוהבים אותך אוריתי. אז זה פשוט. אורית הרי תמיד משתתפת בסיאנסים, הולכת לכל מיני קוראים בקלפים, בקפה, או הלכה לפחות, מגדות עתידות וכאלה. ואז היה משהו עם חתול, ערבייה, לא זוכרת. ואז הגיע הגילוי האמיתי שאורית הייתה מדאם. מדאם, ועכשיו היא המדאם של האוזבקיות. מה אורית הייתה בגלגול הקודם? טוב, זה ברור, אורית בגלגול הקודם הייתה מדאם. בדקו את זה כבר, זה מוכח. חתול? יכול להיות שהיא הייתה איזה מכשפה או איזה מגדת עתידות, אבל אני בטוחה שהיא יודעת מה הייתה בגלגול הקודם, כי היא בטח קראה את זה איפשהו, קראו לה את זה באיזה כף היד או משהו, אז היא תספר לכם מה היא הייתה בגלגול הקודם. החיה שהכי מזכירה לי את אורית זה לביאה, כי היא אוהבת את כל מי שסביבה ודואגת לבת שלה, לכל המשפחה שלה. לביאה, ברור, זה ישר עולה לי לביאה. אורית היא זאתי שמגוננת על הגורים, וזאתי שתתקוף אם היא תחוש באיום לגורים. אני הייתי אומר שאורית היא אוגר, היא אוהבת לשמור דברים, לאגור אותם לתקופות קשות, או לא לתקופות קשות, סתם לאגור, שיהיה. אז נעבור לברכות, יאללה. טוב, חברים, חברות, התכנסנו פה כדי לחשוב על ברכת יום הולדת לאורית מזרחי. בת כמה אורית? 20 ועוד 40. כמה זה 20 ועד 40? שווה 60. שיהיה לך באמת עוד 60 שנים, אביבים או שנים, אני לא יודע איך, אבל שיהיה לך את כל הטוב שבעולם. תחגגי כמו שאת אוהבת, ותהי כמו שאת, אחות נהדרת, אחות בוגרת. את השאר אנחנו כשניפגש, כמובן, אנחנו נחליף ברכות, חיבוקים ונשיקות עד אינסוף. מה שהייתי רוצה לאחל לאורית, שתהיה בריאה, שיהיה לה אושר ואושר, שתצליח בחיים, וזהו, אוהבים אותך. כן. מה תרצה לאחל לאורית? מה אני רוצה לאחל לאורית? אורית יקרה, עוד 60 שנה כמו ה-60 האלה, זאת שמכניסה את השפיות מאיפה שצריך. ואני מאחל לך שיהיה לך טוב על כל הטוב שאת עושה, שרק יהיה לך טוב. אין סרט בעולם שלא ראית במהרה, ואין ספר בעולם שלדך לא נקרא. אין קורס שלא למדת כולל העשרה, ועכשיו בטוטה תחזרי להכרה. אז מה נאחל לך אורית בקצרה? שחייך יתמלאו בעשייה מכל בחירה, שאת קולך נשמע גם בזמרה, שתכבשי כל יד וכל מטרה. אז אורית יקרה, את גיל 60 את צולחת בגבורה. נשארו עוד 60 לחידוש השגרה. תצעדי בשבילי הפנסיה המתקרבת לכאורה,
ותהפכי עבור כולנו מאמנת נמרה. אוריתי, אז מה נאחל לך לכבוד חגיגות ה-60? אז קודם כל נתחיל בלאחל לך בריאות הגוף והנפש. באמת שתשיגי ותצליחי בכל מה שתחפק נפשך, ותשיג את זה במהרה, אמן. כי באמת הן ראויה ממך. אני חושבת את הידע שצברת הוא מטורף במשך שנים, לומדת ומחכימה ומנסה ללמד לפחות את כל הסובבים אותך. אורית יקרה, זכית בתואר האחות הבכורה, ואת המקצוע שבחרת לחייך, המורה. את מבצעת למופת ללא כל פשרה, ויש לציין שלאחרונה התחלת לבשל גם לא רע, חוץ מהפסטה. הפכת לדודה שלי כל כך צעירה, מתייצבת ביום ובליל ללא כל מאורע, מתפקדת במשפחה ב100% משרה, הראשונה תמיד לדעת את הבשורה. 6 שנים אחר כך הריון לא קל ולידת שערה, נולדה ילדתך לי הנאורה. אורית, מה אני יכול לאחל לך? תמשיכי לחנך את הבת שלה, תהיי מורה קשוחה. את ראית באתי מחוסת בית ספר בשבילך. הייתי מחנכת טובה. אני, כמו שאלי אמר, תמשיכי לפרנס את המשפחה. תגדלי את הידיים שלך טובה, יש לך ידה טובה. וגם תהיי מורה טובה. תלמדי את י"א, למדי את י"ב. אין כמייך אורית. אקשן, שאלה הבאה. אז שיהיה לך הרבה מזל טוב, אורית, אוהבת אותך. תשוקה היום. אני אחרוג ממנהגי ואני לא אחרוז. אני רוצה בעיקר להגיד ולברך שאחרי כל השנים של העבודה המאומצת, באמת מאומצת, וההתמדה והמסירות למקצוע, שסוף סוף את יוצאת לחופשי, שהיציאה לפנסיה תביא איתה חופש אמיתי, מנוחה, וגם עשייה חדשה, עשייה של משהו שאת בוחרת בו, שיביא איתו רווחה כלכלית, כי אי אפשר בלי. כמובן המשך נחת וגאווה מלילו שלנו, שלך, ובריאות. אז אנחנו בעצם נאחל לאורית שהיא תישאר כמו שהיא היום, שתמשיך לעשות שנצים, לקרוא ספרים, לראות סרטים, ליהנות עם לילו, לטוס לחו"ל, לעשות שופינג, ושתישאר כמו שהיא בגדול. תמשיכי ליהנות מהחיים אורית, להיות בחורה חכמה, לביאה, ולחיות את החיים בדרך שלך בלי לספור אף אחד ממטר, וללמד את כולנו איך עושים את זה גם בגיל 60. אנחנו גאים בך ואוהבים אותך, ומזל טוב. לאורית מזרחי היקרה, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, אהבה, ושכל משאלותיך יתגשמו לטובה. תודה שאת עוזרת לכולם, גם במועצה, כאילו בבית ספר ובהכל, וגם בחוצה. אין לך בעולם, ומזל טוב ליום הולדתך ה-60, וזהו, אוהבת אותך. מה את מאחלת לאורית? אני מברכת את אורית, היא הבת הגדולה שלי, שתגיע לגדולות, ותזכה לנכדים מהבת שלה ונחת מהבת היחידה שלה. שתהיה לה אושר ובריאות. יופי לשמוע. מה מביא אותך היום? אורית היא מורה בבית ספר יעד, אחת המורות הכי טובות. היא טכנו-פדגוגית, היא יודעת להכין קפה לרועי, היא קובעת טיולים ויוצאת אליהם וגם משתתפת בהם באופן אקטיבי. תוכלי לכתוב לי ברכה? ברור. הנה ברכה לאורית. לכבוד יום הולדתך אורית האהובה. רציתי לאחל לך אושר רב והצלחה בכל דרכייך. האופן שבו את משלבת בין חדשנות וטכנולוגיה לבין חום אישי ודאגה לכל תלמיד הוא יוצא דופן. תמשיכי להפיץ את הקסם שלך
להוביל בטיולים, להכין את הקפה המושלם ולהיות אור לכולנו. מאחלים לך עוד הרבה שנות יצירה ואהבה. צוות בית הספר יעד. תודה רבה, את פשוט נפלאה. ועכשיו בואו נברך באמת, כי בינינו הברכה שקלוד עשה היא... הקפה המושלם! הקפה המושלם! זה הקפה המושלם. עד 120 בנחת ובריאות טובה, משבט בנימין אלייך באהבה. אנחנו רוצות לאחל לך שתצאי לסדנת בישול בתאילנד. אני אומרת עם ליהי, לימור אומרת עם לי הוא. נכון. ואני רוצה להוסיף ולומר שאת לא יצאת לפנסיה השנה, למרות ההמלצות הגורפות שלנו. אז אנחנו מייחלות ומקוות שבשנה הבאה תצטרפי אלינו למעגל הפנסיונריות. שווה לך. עם הבוטוקס הטבעי. ואולי תחברי אלינו לבילויים משותפים, לחוויות משותפות, נכון. לבזבוזים משותפים, למרות שהמנטורית שלך חושבת שאת לא צריכה לבזבז, אבל לא יודעת, כבר מזמן לא עשינו שיחת מנטורינג. בדיוק. עכשיו, אופנת מיה מחכים לך, ובכלל כל הלבוש המיוחד והיפה שלך שאנחנו גם אוהבות. את הצבעים והכל הכל הכל. אז אנחנו אוהבות אותך מאוד. מאוד מאוד מאוד. יום הולדת שמח, אהובה. יום הולדת שמח. ממש אוהבות אותך, ממי. והרבה שלמה ארצי. הרבה שלמה ארצי שניפגש גם שם. טוב, אני מאחלת לאורית שרק תהיה בריאה ומאושרת, ושתצליח בכל מה שהיא תרצה. שיהיה לה רק נחת מהבת שלה ומהמשפחה, ואני מאחלת לה באמת את כל הטוב שיש. וזהו, המון מזל טוב. בחזרה ומזל טוב. כל אחד יכול, אז גם את יכולה. ועוד לרגל הפנסיה במולדת 60, את הכי יכולה שבעולם. תעשי רק מה שאת אוהבת. מאחלת לך בריאות, המון בריאות. הצלחה בהכל, תפרחי, תעשי את הדברים שעושים לך הכי טוב על הלב. אוהבת אותך המון. תודה רבה על מי שאת, אוהבים אותך מאוד. את באמת בן אדם מדהים עם לב גדול, מראה לכולם אהבה. על 120. ונכון, ושתמשיכי ליהנות מכל מה שאת עושה, ותמשיכי ללמוד ולהתפתח, ושתצליחי בכל תחום חדש או ישן. ושתמיד תגשימי את החלומות שלך, ותהיי מאושרת, ועד 120, המון בריאות והמון אהבה. ואוהבים מתאילנד. אוהבים. אז מה נגיד לאורית? אז אוריתי, אנחנו מאחלים לך לכבוד השנות ה-20 החדשות שלך, שבהחלט תממשי ותגשימי את עצמך בדיוק כמו שאת רוצה. אני מאחלת לך שמעבר ללעשות פשטילת תירס מעולה, יוצא דופן שאני נתתי את המתכון, שתלמדי עוד דברים במטבח. זה חשוב, הגיע הזמן. 20 זה הגיל להתחיל להתנסות בדברים. זה בדיוק הזמן להתחיל. זה הזמן, כן. אוריתי, אני אאחל לך הרבה בריאות, אושר ואהבה לצד המשפחה שלך, ושבאמת תחווי את כל החוויות הכי טובות ואת כל מה שהיית רוצה ולא הספקת. כולל להמשיך וללמוד קצת על AI, כי הנה, תראי קלוד, את כבר עובדת ומתפעלת אותו בצורה בלתי רגילה. תחשבי על זה, לא ישעמם לך בפרישה עם קלוד, הוא יהיה איתך כל הזמן, צמוד. גם ה-ChatGPT הוא ממש אחלה, את יכולה לנהל איתו שיחות ולדבר איתו. אתה לא מכיר את קלוד? רואיקי מקנה. מאוד, מאוד. כי הוא פשוט לא הגיע לגיל המתאים. לא התפתח, חד משמעית. אורית, הרבה שמחת חיים, הרבה בריאות, הרבה הנאה, ולעשות לימוד עצמי כמה שיותר, איך זה נקרא? אוטופדגוגיה. אוטופדגוגיה אתה רוצה? אוטופדגוגיה, כן, לימוד עצמי, התפתחות, הגשמה אישית, עצמית, ואת כל הטוב שבעולם ממני.
אורית, את באמת אוטודידקטית? אוטודידקטי. הוא עוד לא הגיע לגיל שאפשר להתחיל, אז הוא לא כל כך, תסלחי לו. ואני מאחלת לך אוטודידקט. שכל המשאלות שלך יתגשמו לטובה. אמן, אמן. אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב. אז הבנתי שאת חוגגת 60, ומההיכרות הקצרה שלי איתך, אני בטוחה שתהיה חגיגה גדולה ושמחה. איזה כיף שאת איתי בהכשרה, ואני רואה אותך עוברת תהליך מאוד מאוד מיוחד. מעיזה, עושה כל מיני דברים שלא היית רגילה. אז יאללה, שתהיה לנו שנה מקסימה, שיהיה לך מזל טוב. מאחלת לך הרבה אושר והצלחה. ביי. אורית, שלכל המשפחה תמשיכי להיות הכתף לעזרה, בכל זאת את הבכורה. בתפקיד ובהגדרה את הדודה שהיא חלק קבוע באווירה. ותמיד תמיד עם כולנו באותה סירה. לאורית, חיים שלנו מזל טוב, אנחנו אוהבות אותך עד 120. רק בריאות, אושר ואושר, שתצליחי, את מאוד מדהימה, אוהבות אותך. אני אוהבת אותך מאוד, אוריתוש. את חברה שלי המון שנים, תמיד בלב. אני אוהבת את הנאיביות שלך, אני אוהבת את הנקודת המבט החיובית שלך על כל דבר. את החוכמה שלך, כמה שאת חכמה. אני אוהבת אותך בכלל. מאחלת לך שכל משאלות הלב יתגשמו. תהי מאושרת. הרבה נחת מילי המדהימה ובכלל במשפחה. אוהבת אותך, נשיקות. אוהבות. עד 120. כ-20. אורית יקירתי, אני רוצה לברך אותך שיהיה לך עשור מהמם, שופע בבריאות ובשמחה ובהתרגשות ובחוויות ובכל מיני דברים משמחים שתעשי לך בעשור המדהים הזה. את אותו יוצאת לפנסיה, אז בכלל שיהיה לך פנסיה מדהימה, שתעשירי את עצמך בכל מיני דברים מדהימים וכיפים ומצחיקים ובטיולים ובהצגות ובשלמה ארצי כמו שאת הכי אוהבת. ושהקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלות ליבך לטובה, ושכל תפילותייך יענו במהרה. ואני אוהבת אותך, ומעריכה אותך מאוד מאוד מאוד. ועוד דבר אחד קטן לפני שאני מסיימת, אני חייבת להגיד שהאופטימיות שלך לאורך כל השנים, לכל העשורים שאני מכירה אותך, היא ראויה להערכה. אני לא אשכח שליוויתי אותך בתקופה עם אבא זיכרונו לברכה. את היית כל הזמן אופטימית, את היית כל הזמן אמונה חזקה, וזה הדבר שלקחתי ממך לאורך כל השנים. 60 זה ה-20 החדש, אורית, אז לא לדאוג. 60 זה דפנטלי ה-20 החדש. כן, לגמרי. לאורית היקרה, מזל טוב, אושר, בריאות עד 120. יום הולדת שמח, שתצליחי בכל מה שתעשי, שתגשימי את החלומות שלך, אוהבת אותך, מזל טוב. אהלן אורית, אני ומועצת תלמידים בפה אחד רצינו להגיד לך מזל טוב. קודם כל, אוריתי, שיהיה לך המון מזל טוב. ברקע כמובן משה. מזל טוב אורית. אקשן! הנה, כל כך מרישים מצלמת פה. לא יכולים לברך כנראה. באמת, הרבה מזל טוב, ושגם בגיל 60 תקפצי כמו הבלונים. יש הזקה, 500 שקלים, להיכנס לבית. 500 שקלים. אקשן של אבא. אם יש לי מיתרים, הם מתנגנים ברטט. אם יש בי דאגה, היא חשופה כמעט. אם יש בי אהבה, היא תאמר בשקט. אם יש לי שורשים, הם מתארחים לאט, אתה רואה כיצד פתאום עובר בירד. הרוח משנה תכופות את כיוונה. ניסינו לעזוב, אבל אני יודעת, אנחנו נשארים שנה אחר שנה. בחדרים שלך השמש מסרטטת קווים ורצועות של אור על הכתלים. אני למענך כל בוקר מלקטת
פרטים קטנים, שמחות קטנות של יום חולין. האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אולי באוזניך עונים גם שעוניי. אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הם בפניך משתקפים פתאום פניי. האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? אתה עונה לי, אולי באוזניך עולים גם שעוניי. אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי. הם בפניך משתקפים פתאום פניי. אם יש לי מיתרים הם מתנגנים ברטט. אם יש בי דאגה היא חשופה כמעט. אם יש בי אהבה היא תאמר בשקט. אם יש לי שורשים הם מתארחים לאט. יום החולין הזה הוא יום שיש בו חסד, ובחסדו שורות אליך נכתבות. קח את ידי עכשיו, עשני מפויסת. ביום חולין כזה דרכינו מצטלבות.